בשעה 8:30 בדיוק מגיע חבר הכנסת מנחם בגין ללשכת ראש הממשלה שבתל אביב. 30 שנה לאחר שניצבו זה מול זה על חוף ימה של תל אביב, רבין כמפקד הכוח של הפלמ"ח ובגין כמפקד האצ"ל על סיפון האלטלנה, מעביר ראש הממשלה יצחק רבין את השלטון בישראל לידי מנחם בגין. מי שנחשב לשוליים הקיצוניים של הפוליטיקה בישראל, ומעולם לא זכה בלגיטימציה של הממסד. אני שמחתי מאוד לקבל את פני מר בגין ולהתחיל בשיחה הקשורה בסדרי העברת הממשל. מפלגת העבודה עוברת אל האופוזיציה, ויצחק רבין הוא עכשיו פוליטיקאי ללא תפקיד בהנהגה.